אין היה ברכות ת ש ל א. בשלמה הוא מתאר ומתמים וחומרה, אלא הוא מתאמה ואין מתארים, איך יבא, איך זה יכול להיות? ותניה, הרי למדנו, חכם שתימן חברו רשאי לתאר, אסר אין חברו רשאי לתיר, תשובה, כסברי, הם חשבו שמותר להם לעשות את זה, כי הכי דלא נגררו בתרי, כדי שלא יגררו אחריו. כלומר, יוצא דוק, הוראת שעה. אז יש כלל כזה, שאלה ידועה. האם מי ששאל לחכם, מותר לו לשאול חכם אחר? כי לא יודע. הוא לא בטוח, הוא לא שבע רצון, או שהוא בטוח שבע רצון, הוא רוצה לדעת אם יש עוד דעות. אז התשובה היא כזאת, שלמדנו, שאם הוא שאל חכם והוא התיר, הוא יכול לשאול חכם אחר שעושה. זה היה מותר, עכשיו זה הופך לאסור. אבל אם החכם אמר אסור, הוא לא יכול לשאול חכם ופתאום יהיה מותר. איך מאסור נעשה מותר? למה? למה אסור לשאול? יש שתי שיטות בראשונה. שיטה ראשונה, כבוד החכם. זה לא מכובד, מה זה? אתה שואל חכם, לא מוצא חן בעיניך, שואל חכם אחר, מה זה? זה ביזיון, מה חכם? שיטה שנייה, שווי הנפשי חתיכה דיסורה, חלה ההוראה. אם הרב אמר, הבשר הזה לא כשר, הוא לא כשר, נגמר. אתה לא יכול להפוך אותו לכשר. אפשר להפוך בשר כשר לבשר טרף. יש פה חלב, משהו. אבל אני יכול להפוך בשר טרף לבשר כשר. זה מחלוק. זה לא נעשה פתאום. זה נקרא חל ההוראה. הפסק חל על הדבר. הפרשנות שלו, של המצב, של הפסיקה, חלה על הדבר. עכשיו הדבר הוא אסור. יש לפעמים אפילו על עצמו. אם אני אומר זה אסור, שווי הנפשי חתיך על איסור. מהי נפקא מינה בין שני הטעמים? אם זה עניין של חלה ההוראה. אז אם הוא אסר, אפשר לשאול חכם שיתיר. אבל אם הוא יתיר, אפשר לשאול חכם שיאסור. אבל חל ההוראה שזה מותר. אין בעיה. בשר מותר, אפשר להפוך אותו לאסור. תשפוך חלב. זה נפקא מינה. אבל אם זה כבוד, מה זה משנה? אפשר לדון. אם הוא אמר מותר, מותר, מה אתה שואל מישהו אחר? אתה פוגע בכבוד. גם לפי השיטה, אנחנו, הרוב הפוסקים פוסקים השיטה השנייה, שזה לא בגלל כבודו, אלא בגלל שחלה ההוראה. למה לא בגלל כבודו? מה זה פגיע בכבודו? כולם יודעים שיש מחלוקות בין רבנים. אז מה אני פוגע ברב אם אני שואל עוד רב? מה? הוא לא הרב היחיד בעולם. אני לא מדבר, סנהדרין, החליט, בסדר, בן סורר, זקן ממרא. זה ידוע שיש מחלוקות בין רבנים.
מה אני פוגע ברב אם אני שואל עוד רב? מה? ידוע שיש מחלוקות. אז הרוב הפוסקים פוסקים קטטם של חלה הוראה. עכשיו, חלה הוראה זה על החפצה. זה לא על הגברה. כלומר, אני שואל, הבשר הזה קשר? לא, לא, הוא לא קשר. האם מותר לי בשבת לצייר על החלון, על העדים של החלון? לא. זהו, חלה על החפץ, על מה? עכשיו האדם נהפך לאדם בלתי מצייר. זה על הגברה. על הגברה זה לא חל. זה לא שהגברה, יש שני סוגי גברה. כמו שיש בשר קשר, בשר לא קשר, יש גברה מצייר וגברה לא מצייר. זה לא קשור. כלומר, אם זה לא על החפצה, על הדבר, אלא על הבן אדם, לא חלה הוראה על הבן אדם, אפשר לשאול דבר אחר. לא מדבר שאדם הוא שואל אם הוא תמה או לא. תמה, בית מקדש, תמה, ויש לאשתו. חלה על הבן אדם, הוא תמה. אבל אם זה פעולה לעשות. יש אומרים שמותר לשאול הרב ולומר, אני שואל את הרב, אבל אני אשאל עוד רב. אני לא מקבל את הפסיקה של הרב. אני רוצה לשאול עוד רבנים. זה לא חלה הוראה, כי לא שאלתי אותו פסק. שאלתי אותו, מה דעתו? האם יש בזה ביזיון כבוד או לא? תלוי עד אחד המשואל. גם. הוא לא יכול לומר לרב, מה הלכה? אז הרב תורח ועמל ועמל. אחר כך הוא אומר, לא רק התעניינתי. או שהוא אומר, מה דעתו? מה דעתו? הוא לא עמל, הוא אומר, תראה, דעתי נוטה לכאן, לכאן, לא. לא מחליט. טוב, טיילנו קצת בסוגיה הזאת, כי היא נוגעת למעשה. נפסק, כמובן, ברמב״ם, בשולחן ארור, וכו'. הרב צריך לאשר לו ללכת לרב אחר? זה משהו אחר, זה שכחתי. טוב, אם שאלתי רב אחד, הוא אמר אסור. אני לא יכול לשאול רב אחר. אבל אני יכול לעשות משהו. ללכת לרב אחר. לומר הוא אסר עליי, והרב השני מטלפן לרב הראשון ומשכנע אותו שזה בסדר. אז זה בסדר. אתה מבין? פה מישהו אמר לי, שאל אותי שאלה, אמר לי אסור. שעה אחר כך מטלפן, הרב מרדכי אליהו. הוא אומר לי, כבודו יעיין עוד פעם במה שאמר. טוב, הבנתי, הבנתי, מותר, מותר, בסדר. השתכנעתי, בלי נימוקים. בסדר. אז הוא יכול, הרב השני, לשכנע את הרב הראשון. יכול לעשות. אז הוא חוזר. אם הוא חוזר בו, אז זה כבר לא אסור. אבל זה חל. זה חל כי בטעות. חשבתי. חבר, חושב שלא. טוב. מספיק טיילנו בסוגיה, מה? זה לא פוגע בכבוד ההסברה של הכבוד, זה לא פוגע? של ה... עם השני משכנע את הראשון. לא, כי אנחנו יודעים שיש מחלוקות בין רבנים, מה נעשה? יש לפעמים אדם, יש מרא דאתרא, זה משהו אחר. הרב אמר בית הכנסת לא לומר תחנון. הולך לרב של בית כנסת אחר, הוא אמר לומר תחנון. הוא אמר, תתפלל בית כנסת אחר. פה אני מרא דאתרא, זה משהו אחר. זה, הרב פיינשטיין קורא לזה, הרב של מינסק, הוא לא פוסק בשביל פינסק. כל יום אני מקבל שאלות כאלה. אצלנו בישיבה וזה וזה, שאל את הרב שלך, מה אתה שואל אותי? יותר מזה, אחד היה לו ספר תורה, בישוב, שאל אותי, אמרתי, אני לא יודע.
אתה נוסע עכשיו בירושלים, כן. שאלתי את הרב מרדכי אליהו. אחרי שעה מתה לפני הרב מרדכי אליהו. הוא אומר, כבודו שלח אותו, כן. פעם הבאה יצרף פתק. שהוא שלח אותו. כי מה אנשים עושים? הוא שואל את הרב של ישוב, הוא אומר משהו. שואל את הרב אליהו, הוא אומר להפר. פעם פגנים פסנות, זה נעשה מחלוקות שלמות. אומר, כבודו ישים פתק, שאני ידע שהוא שלח. כן. אז, אבל זה לא פגיע בכבודו. אז יש מרא דאתרא, אי אפשר להתווכח. או לפעמים יש מה שנקרא רבו. זה הרב שלי. אני קיבלתי אותו הרב שלי. זה הרב שלי, זה הרב שלי. או אשכנזים הם קיבלו הרמה. לא, אני אוהב ספרדים. אז שבת שלך תתחתן עם ספרדי, הנכד שלך יהיה ספרדי. אבל זה, אתה לא יכול, כי זה קיבלו. אבל אם לא, כל הרבנים הם רבנים טובים. אבל זה מחלוקת ראשונים. אתה תומך בדעה הזאת, מותר לך. תראה, גם שנפסק שהעיקר זה החלות, ודאי שצריך להיזהר בכבודו של ראשון. ודאי אם שואלים את השני וחוזרים לראשון, זה עלול לפגוע בראשון. זה דין כללי שצריך להיזהר בזה. נכון, זה לא. תלוי איך אומרים וזה. סליחה, רב ראשון, היה לי קשה, שלחתי רב שני. כי גם הרב קוק פה הוא תופס את הנימוק של כבוד, כבוד. אבל בי שאמרתי שהאחרת הפוסקים היא יותר הצד השני. אבל יותר קל להבין את הראשון. כבוד החכמים, וכולנו מבינים. חל האיסור, מושג הלכתי מורכב. מעדיף, פרש כך. כבודה של ראשון. אז עכשיו, מה קרה פה? כדי לערער את סמכותו. כל מה שהרב הזה אמר, בגלל שהוא עיבר חודשים וזה, כל מה שהוא אמר, אמרו להפך. אז אם הוא התיר והם אסרו, יכול להיות. אבל מה שהוא עשה, הם התירו. אין דבר כזה. אומרת הגמרא, הוראת שעה, יוצא דופן. יש לפעמים הוראת שעה, שלא יגררו אחריו להרוס את סמכותו. בגלל שהוא מעבר חודשים בחוץ לארץ, טוב, זה ראינו כבר. אומר הרב, כבוד חכמים, הוא מעוז לתורה. זה מה שנותן כוח לתורה. כי כל התורה שבכתב, זה על פי תורה שבעל פה. בלי תורה שבעל פה, אני לא מבין מילה אחת תורה שבכתב. ואומרים לו תותפות, תביא תותפות. מי יודע מה זה תותפות? ציצית, מי יודע מה זה ציצית? וזבחת כאשר ציוויתיך, אני לא יודע איך עושים שחיטה, אני בלי תורה שבכתב. בתורה שבעל פה, כל התורה שבכתב נופלת. והתורה שבעל פה זה החכמים. אבל אני חושב שהחכמים הם סתם אנשים כמונו. אז זה רבנים, זה בסדר. זה דעתו. זה דעתו של הרב הזה. אני חושב אחרת, הרב הזה חושב ככה, אנשים חושבים. בדיוק דיברנו על זה בצהריים, לא זוכר מתי. האם מה שהחכמים אומרים, זה דעתם, או מה שהם אומרים, זה אלוקי. לא זוכר פעם דיברנו על זה. מה? השבוע. אז הכל בנוי על כבוד החכמים. כבוד זה לא כבוד ראשוני, שלום הרב. לא, זה הערכה פנימית עמוקה. זה יכול להיות בא לידי ביטוי. יום אחד אני עובר בכותל. והרב תברך אותנו. זוג, השם יברך אותך. שיהיה לנו שלום בית. יברך שלום בית. אתם צריכים ללכת לייעוץ נישואין. לא, לא, לא רוצים ללכת לייעוץ נישואין, רק תברך אותה. אני מברך אותה. צריך ללכת לייעוץ נישואין. איפה אתם גרים? באילת. אז תפנו באילת לרב. איך קוראים לו? הרב רודריגז.
תפנו לרב אורדיגז. אנחנו מכירים, אנחנו הולכים לשיעורים שלו. אז בסוף השיעור, תבקשו שיעזור לכם. שלום בית. לא, לא צריך, תודה חבר, שלום, רק תברך אותם. זה לא כבוד. אני אומר להם ליחד יהיו נישואים. הם מצפצפים. הם רק רוצים שיברך אותם, והם ינשקו לי את היד. זה מה, מה? זה כבוד חיצוני. זה לא, לא מתייחסים ברצינות מה שאני אומר ליחד יהיו נישואים. אז הכבוד הוא כבוד אמיתי, שאני מאמין שהחכמים הם חכמים, והם יודעים מה שהם אומרים, ומה שהם אומרים זה תורה מן השמיים. אחרת הכל, כל התורה שבעל פה נופלת, כל התורה שבכתב נופלת, הכל נופל. ובאשר תכלית התורה עולה על פי הכללה הגדול של עמדת עם השם על פי כל הדרכים הנכונים לו. עכשיו, מטרת התורה, כבוד רבים, זה לחזק את התורה. עכשיו, מטרת התורה, יש הרבה מטרות, מה זה יש מטרות? תרי"ג מטרות. כן, אבל המטרה הראשית של התורה, שעל זה אנחנו מדברים כל הזמן פה, העמדת עם השם. כי אנשים טובים, צדיקים פרטיים, היו לבני אברהם אבינו, בזמן אברהם אבינו, אחרי אברהם אבינו, היו, וגם היום יש, צדיקי אומות העולם, חסידי אומות העולם. אז התורה זה לא לעשות אדם ישר וטוב ודתי, יותר טוב, יותר דתי, יותר, לא, זה עם. וצריך לגוי גדול, ומגוי גדול אשר הם קרובים אליו, ומגוי גדול אשר רחוקים טובים וצדיקים. זו המטרה. העמדת העם, הכלל הגדול. יש פרטים, יש כלל. הפרטים הם פרטים של הכלל. הכלל של התורה זה העמדת עם השם. ומה יעשה העם הזה? על פי כל הדרכים הנכונים לו. מה זה הדרכים הנכונים לו? מלכות, סנהדרין, נבואה, קידוש החודש על ידי סנהדרין. עם השם. זה לא מספיק שזה עם עושה מה שהוא רוצה, ויש לו דגל, עם השם. לא. דרכים. עכשיו, אם יערה שהשימוש של כבוד חכמים על ידי משגה בערך הכלל הזה, יהפך לרועץ חליל. עכשיו, אותו רב שירד לבבל, חנניה, רבי חנניה בן אחי רבי יהושע, היה לו משגה. הוא איבא חודשים בחוץ לארץ, מה שהורס את כל העניין המרכזי של המשגה. זה משגה. ומשגה בערך הכלל. כלל ישראל, עם ישראל, ארץ ישראל, מלכות ישראל. היה לו משגה. אירה, זה קורה. קורה שיש משגה, נו מה. אפילו סנהדרין יכול להיות משגה, יש קורבן. פער אלם של ציבור. הסנהדרין אמר זה כשר, וכולם אכלו, מאוד מאוד לא נעים. אז יש קורבן, אז יש משגה. אבל זה לא משגה פרט קטן. פה זה משגה. על הערך הכלל הזה, הכלל הגדול הזה, מה של עם השם. עכשיו, הוא ירד לגלות. אחי, חנניה, אחי רבי יהושע, וכולם מכבדים אותו מאוד מאוד. וסומכים עליו. ובגלל שסומכים עליו, והוא אומר משגה, זה גורם תקלה גדולה. זה בעיה גדולה, מה שיש כאן. מצד אחד, התורה עומדת על כבוד החכמים. אנחנו נותנים אמון לחכמים, הולכים אחרים בישוב מים. אבל אם החכמים יש משגה, ואנחנו הולכים אחריהם, אוי ובוי. יש אנשים אמרו, היה לחכמים משגה.
הם אמרו לא לעלות לארץ, ואז הייתה שואה. כשהרב ציודה שומע את זה, היה נוזף קשות. בוודאי שצריך לעלות לארץ. אבל אתה מעיז לומר שבגלל החכמים נהרגו בשואה? אל תגיד דברים כאלה. אבל, אל תגיד דברים כאלה. ודאי שאפשר להתווכח. תמיד מתווכחים. אבא יהיה מתווכח עם רבא, אתה טועה, בסדר. אבל להאשים חכמים בשואה, עצור. אבל אנחנו מבינים שהרבה יהודים איבדו אמונה בכבוד חכמים בגלל השואה. אני פגשתי הרבה. אמרו לי, תראה, הרב אמר לו לעלות לארץ. ואחי לא עלה, הוא מת, ואני עליתי, אני חי. מאז אני לא נותן אמון ברבנים. הוא טועה, אבל אני מבין אותו. פעם, בעיתון של הקיבוץ הדתי, עמודי, מכיר קיבוץ הדתי, הייתי שם 7 שנים, אחד כתב בעיתון עמודי, אנחנו נגד הרבנות ונגד הרבנים. זו מהותנו וזו גאוותנו. כי בזכות שלא שמענו להם, עלינו לארץ וניצלנו. דתי? מה? דתי אמרתי? כן, קיבוץ הדתי. הוא טועה, אבל אני מבין אותו. פשוט. להבין זה לא להצדיק. זה מהותנו. טוב, אנחנו יודעים, יש חוגים. קיבוץ הדתי, נאמני תורה ועבודה וכולו, שהם לא, זה, לא כולם. קיבוץ הדתי יש גם יהודים צדיקים, ירי שמיים וקדושים וטהורים, יש כל מיני. או נאמני תורה ועבודה ולא זוכר, גופים מודרניים, שחר תוכל להם, בטילל וכן הלאה. לא מתייחסים בחרדת קודש לרבנים. לא, כל אחד יודע לבד. מה הנימוק? כגון השואה. אני מבין. בעיה. וגם היום. רבנים אומרים, רבנים גדולים וחרדים אומרים שהם נגד המדינה והם נגד הצבא. אז אני מבין שזה מקשה. לכבד אותם. זה לא צודק, אבל זה מקשיב. בספר הזה ששארתי שם, אלון נעלה, מענה לספר ביאל משה. זה ספר נגד הטענות של הרבי מסאטמר. הוא כתב, כתוב השם שלי, כן, שמואל, מי שכתב זה הרב מרדכי ציון. כל יום היה בא, והיה אומר לי, הרב מסאטמר אומר ככה, מה אתה אומר? אני אומר, זה לא נכון, בגלל סיבה 1, 2, 3, עיין בספרים 1, 2, 3. עיין, פרק שלם. כל יום טק, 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 טק. אמרתי, אבל אתה חייב לכתוב הקדמה. שאנחנו מכבדים אותו מאוד. אז יש הקדמה של דברי הערכה על האדמו"ר מסאטמר, 9 עמודים. אז יש אנשים כעסו עליי, למה אתה כותב דברי שפר רבי מסאטמר? עכשיו הוא כותב ספר על הגרמה. הרב משה פיינשטיין. גם הרב משה פיינשטיין לא אמר לעלות לארץ. גם יזרוקו אבנים. מה זה קשור? אבל הוא אמר לו לעלות לארץ. אז נכון. קוראים לזה בעברית מורכב. לפעמים יש סוגיות מורכבות.
אנשים לא אוהבים מורכב, אוהבים שחור לבן. וגמרא אף פעם לא פתחתם ולא ראיתם איך הדברים מורכבים בגמרא. זה לא הכל שחור לבן. זה מורכב. בקיצור, אנחנו מבינים את הבעיה הזאת. אז פה כיבדו אותו מאוד, והוא אמר דבר לא נכון, וזה עלול לגרום נזק גדול. ולכן באו החכמים האלה, ובכל תוקף מנעו את זה. אז הם פוגעים בכבוד החכמים. כבוד החכמים הוא לא האידאל העליון. האידאל העליון זה עבודת השם. האידאל העליון זה ושכר לגוי גדול, ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה האידאל העליון. ואם כבוד החכמים פוגע באידאל העליון, אז צריך בלית ברירה לפגוע בכבוד החכמים. זה דבר קשה, כמו ניתוח. אדוני היקר, אם לא נחתוך לך את הרגל, אתה תמות. מה נעשה? מה נעשה? אז אני מעדיף להציל את הראש מאשר הרגל. כי יש לך ברגל, לא יודע מה זה נקרא, יהיה קריש, יעלה למוח, אדם ימות על המקום. ונוצרים קרישים ברגל. אז צריך לחתוך את הרגל. אז צריך להחליט, או הרגל או הראש. אין ברירה, לפעמים צריך להחליט. אז זה מקרים יוצא דופן, איך אמרתי, הוראת שעה, מקרה נדיר, יוצא דופן, לא יכול. כן, מה אתה אומר? אפילו? זאת אומרת, אפילו רש"י מביא, לא תסור מדבר שיגידו על ימין ושמאל, אפילו אם לא אוכל ימין שמאל ושמאל ימין, תאמין. אז לפי זה, גם אם הם טועים. אבל בירושלמי כתוב, לא תסור מדבר לשמאל, בתנאי שאומרים לימין ימין ועל השמאל שמאל. אז הסתירה בין ירושלמי וספרי. לא, מתרצים אחרונים. זה תלוי. אם אני יהודי פשוט, איך אני יודע אם הם אומרים ימין שמאל שמאל ימין? אני לא מבין כלום. מה? מי אני ומה אני? אבל אם אני תלמיד חכם, ובדקתי ולמדתי, והגעתי למסקנה שהם טועים, מסקנה רצינית, אמיתית, אני לא יכול לומר מה אכפת לי. הם אמרו, יאללה, לא, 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 אתה לא יכול לעשות את זה. כי אתה יודע, אבל אם לא, לא. זה בעיה בבחירות. שהם אומרים, תצביע ימין, תצביע שמאל. אומרים על ימין שמאל, ושמאל ימין. אין היום שמאל וימין. טוב, בקיצור, זה התירוץ שיש באחרונים על הסתירה. טוב, הבנו. חובה היא להגן. מראות שאין חובת סמיכתנו על דבריו מוטלת עלינו. לא מוטל עלינו לסמוך על הרב הזה. זה דבר מאוד כבד, זה ניתוח אכזרי וקשה, אבל חכמי ארץ ישראל רצו להראות אין לסמוך עליו. לכן כל מה שהוא אמר דווקא אמרו להיפך. כי לערער את סמכותו. טוב, ודאי זה דבר יוצא דופן, חריג, קשה וזה, אבל לא, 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 לא ברירה. להגיד היום לא לעלות לארץ, זה לא יותר חריג ויותר קשה. להגיד שהיום שזה לא גאולה, אבל להצטרף למהלך. תראה, ודאי זה נורא, אז מה? זה נורא לומר לא לעלות לארץ, אז מה אתה מציע? הם עשו ממש... ביזו אותו, כל דבר שהוא אמר, הם אמרו... כן, בגלל שהוא היה הרש כבהג שם. והם שקלו שבזה יוכלו, בהתחלה בסוגיה, אני כשעזבתי הייתי הכי גדול, הוא היה גדול הדור. באמת היה. אחר כך זה נחלש וכן הלאה, הוא כבר לא היה, צמחו בארץ ישראל,
שרואים את זה. היה פעם הרב משה פיינשטיין, אמר מספיק מחיצה בשעת הדחק בכנסת עד גובה כתפיים. רבי מסתמר אמר, מעל הראש. אמר רב צודה, אנחנו לא מסכימים עם הרבי מסתמר, אבל בזה הוא צודק. שזה מחיצה מעל הראש. שלא יראו. ולא מספיק כתפיים שלא יתערבבו. אז בזה הוא צודק. מה נעשה? אבל אם זה חמור. אבל זה... בוודאי. אבל... מי אתה עכשיו? הם היו אז בשליחות של גדולי ארץ ישראל. יכולים לעשות דבר כזה. אבל היום רב אחד יגיד, הם אומרים לו לעלות לארץ, הם לא מבינים כלום. מי ישמע לו? איזה תועלת. מה, איזה תועלת? הרב קוק יגיד, הרבנים בחוץ לארץ, לא לשמוע להם. דבר על הקירות. או הרבנים בארץ ישראל, שהם חרדים, לא לשמוע להם. טוב, אז אם כן, חובה היא להגן מראות, שאין חובת צמיחתנו, על דברה מוטלת עלינו. אנחנו לא חייבים לסמוך על הרב הזה. ביות דרכו הכוללת עלולה להזיק לכל התוכנית של תורת השם. זה לא פרט הלכתי מסוים, ככה או ככה. הוא עלול להרוס את הכל. אשר בטוחים אמנם, אשר אמנם בטוחים אנו, כי לא יתוש השם את עמו. כלומר, הוא מקשה קושיה. הוא אומר, מה אתה דואג שהתורה תיארס? הרי השם לא ייטוש את עמו. אז מה אתה נתרם, מוטרד? לא. האמונה שהשם לא ייטוש את עמו, היא לא אומרת לנו להיות בטלנים. אחרת, לא נלך לצבא, לא ייטוש השם עמו. לא נלמד בישיבות, חבל על הזמן. אני לא איתו ששם עמו, התורה לא תיעלם. לך לעבוד, לך לזה. וכן הלאה. לא, לא איתו ששם עמו זה לא דבר שמביא לעצלנות. להפר, זה דבר שמביא לפעול. כי אם השם איתו שתמו, אז זה עבוד, עבוד, אז בשביל מה לי להתאמץ? אבל השם לא איתו שמו. אז אני אלך, אני אפעל. ממי לומדים את זה? מאסתר. כי מרדכי אומר לאסתר, תנחי. היא אומרת, הוא ירוג אותי. הרי אומר, אם לא תלחי, רווח וצלב יבוא ליהודים ממקום אחר. אבל את, תביך תביך תובידו. כלומר, השם ודאי לא ייתן שכל עם ישראל יהרג. אבל זה שליחות שלך. אם את לא עושה את השליחות הזאת, מישהו אחר יעשה את השליחות. השם ימצא שליחים. תמיד הוא מוצא שליחים. אבל השליח הזה שהוא מתעצל, הוא ייתן את הדין. כלומר, לא ייתן שם עמו. אני לא הולך לצבא, לא ייתן שם עמו. אל תלך לצבא. יש לנו מספיק חיילים בלעדיך. אבל אתה פושע, כי אתה לא עוזר להציל את עם ישראל. אבל ודאי שאם לא תלך, לא יהרסו את מדינת ישראל. אז בשביל אני ללכת, לך, לך. הוא מזכיר את ספר המצוות שאומר שלא יכול להיות שלא יהיו יהודים בארץ ואז יבטלו. נכון. הרמב"ם בספר המצוות אומר שכל החודשי, כל הלוח בנוי על זה שיש היום יהודים בארץ ישראל, אפילו 10. ואם יעלה על הדעת שלא יהיה אף אחד, כל הלוח נופל, הכל נופל, ולכן זה בטוח שזה לא יקרה. נכון, ברוך השם. אז זה אותו עיקרון ש... השם לא יעזוב את עמו, אבל זה לא פותר אותנו משתדלות. אלא השם לא יעזוב את עמו דרך המאמצים שלנו. זה נקרא מגלגלים זכות על ידי זכאי ומגלגלים חובה על ידי חייב.
כשנתפסו פפוס וליוליאנוס, אמר להם אדריאנוס, שיהיה להוציא אותם להורג, אם יש אלוהים, נראה אותו, יעשה לכם נס, כמו שהוא עשה לחנניה, מישל וזריה. אמרו לו, תראה, חנניה, מישל וזריה היו צדיקים, אנחנו יהודים פשוטים, וגם נבוכדנצר היה אדם גדול, ואתה לא כזה. אם אנחנו מתים, סימן שהשם גזר עלינו למות. אם אתה לא הורג אותנו, הרבה שלוחים יש למקום. הרבה עריות, הרבה נמרים, הרבה נחשים, הרבה עקרבים. אבל מגלגלים חובה על ידי חייו. אתה בחרת להיות השליח, המרושע, לעשות את זה. ומגלגלים זכות על ידי זכאי. שאם אסתר לא זה, זה ממסכת שמחות פרק ח'. אם אסתר, השם היה מוצא אסתר אחרת. ואם החשמונאים, חשמונאים אחרים. ואם משה רבינו לא היה מוצא אותם מישראל, השם היה מוצא למשה רבינו אחר. אבל בזה זה לא נראה לנו הגיוני שאפשר למצוא משה רבינו אחר. בסדר, ריבונו של עולם, הוא מעל חוקי ההיגיון. היה מוצא משה רבינו אחר לתת לנו את התורה. לא, לא אלמן, השם לא מזר. אז הוא מייצים את השליחים אחרים. לכן האמונה המוחלטת הזאת שלא איתו ששם עמו, היא לא מביאה לבטלנות. אז רבה, היא מביאה נסיעה. הזכרתי השבוע, השבוע לזוכר. בסוף משנה סוטה כתוב צרות, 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 תקוותה את משיכה הצרות. בסוף כתוב אין לנו על מי לסמוך אלא אבינו שבשמיים. אמר הרב גורן, זה הכלל הכי גדולה, שבמקום לעשות כל מה שאפשר לאחד הצבא, יושבים, אומרים אין לנו לסמוך על אבינו שבשמיים. הרב ציודה אמר, לא, אין לנו אלא לסמוך על אבינו שבשמיים ולפעול. זה לא מחלוקת בין הרב גורן והרב ציודה, קוראים לזה מחלוקת דורשים. כלומר, מה כוונת המאמר? באיזה ניגון לומר את המאמר? האם לומר, אין לנו אלא לשען על אבינו שבשמיים? או, אין לנו לשען אלא על אבינו שבשמיים? כמו שאומר, כהן משוח ולחמה, השם הולך לפנינו קדימה. תלוי באיזה ניגון. הכל תלוי בניגון. אחד העליב את השני באמצע בית הכנסת, אמר לו, טיפש, מטומטם, אידיוט. אמר לו הרב, תראה, אתה פגעת בו, אתה צריך לבקש סליחה. טוב, הרב אומר, איך לבקש סליחה? תגיד לו שזה לא נכון. אמרתי שאתה טיפש, מטומטם, אידיוט, זה לא נכון. סליחה. שבת הבא אומר, אמרתי שאתה טיפש, זה לא נכון? תגיד לו, אתה לא טיפש, אתה לא טיפש, אתה לא אידיוט, אתה לא מטומטם. סליחה? אמר הרב, מה אתה עושה? זה מה שהרב אמר לי לומר, אבל לא בנגינה הזאת. אני לא טוב במוזיקה. השם ילחם לכם, אתם תחרישו. זה יוצא דופן, אחרת לא יצא לומר. וגם, מה אתה רוצה שנעשה? שנילחם. אנחנו לא במצב נפשי להילחם. דוד המלך היה קצין בצבא פלישתים, ותקפו את שאול. מה הוא יעשה עכשיו? בנס היה בסוף כל הכוחות. מה הוא יעשה? יילחם נגד צבא שאול? חלילה. יילחם נגד צבא פלישתים, ירגו אותו במקום. יברח, ירגו אותו במקום. יגיד, כואבת לי הבטן, ירגו אותו במקום. בנס בסוף אמרו, לא, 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 לא סומכים עליו, שלא יצא. אומר עקדת יצחק, לא היה לו מה לעשות, לא היה לו מה לעשות. אז כן מה לעשות. ריבונו של עולם.
אז קריאת ים סוף, לא היה מה לעשות. אז אם אין מה לעשות, זה הריבונו של עולם. אבל אם יש מה לעשות, עושים. למה דוד המלך שאל שוב את אחיש, למה לא? למה? הוא שאל אותו שוב, למה? כדי להראות שהוא נאמן. אחרת אחיש יחשוב שהוא בוגד. אחיש סופו של דבר הוא מעם ישראל. אבל הוא ברוגז עם שאול, או שאול ברוגז איתו. מורכב. אם כן, סיום כאן, ואם בדרך רחוקה. כלומר, זה מקרה יוצא דופן, אי אפשר ללמוד מפה. זה חריג. אם בדרך רחוקה, ימצא מי מחכמי ישראל, הנכשל, בדעה הגדולה הזאת, ונטע באיזה פרט מערכה הנשגב. כי הרב הזה לא אמר, אני נגד עם ישראל ונגד ארץ ישראל, ונגד מלכות ישראל. הוא רק פרט. איזה פרט, לעבר חודשים, וזה בחוץ לארץ, לעבר שנים וחודשים. אבל זה פרט של הכלל הגדול הזה, הורס כל הכלל. עד מהרה יאירו רוב חכמי הדור, צדיקים וגדולי עולם, המלאים דעת ויראת השם. אי אפשר כל הרב שאומר כל דבר להתחיל, לומר אתה לא עוזב ולנזוף בו. אבל אם זה דבר עקרוני, אין ברירה. חכמי ישראל צריכים לוותר על כבודו ולצעוק בקול גדול, הוא טועה. אין ברירה. אחרת כל עם ישראל, אבל כן, איך הוא אומר? רוב חכמי הדור. זה חכמי הדור. אז אנשים אומרים, לא, הוא טעה, הוא טעה. אז בשביל זה פעם היה דין זקן ממרא? עכשיו אין דין זקן ממרא. אז זה עושים אותו להורג. זה ודאי לא כבודו. אבל אין ברירה, אחרי הכל יארס. אז במקום דין זקן אמרה, נסיפה גדולה של כל החכמים, והם אומרים, הוא טעה! רוב חכמי הדור אומרים לעלות לארץ. זה הרב ציודה מדבר על זה במאמר, תשובה ובירור דברים. אומרים, רוב החכמים התנגדו לציונות. אומר לו נכון. מיעוט היו בעד, מיעוט היו נגד, הרוב לא ידע. רוב דומם. אז אם אתה אומר רוב החכמים היו נגד, זה לא נכון. אם אתה אומר רוב החכמים לא היו בעד, זה נכון. חוכמת הניסוחים. הם לא ידעו. למשל החפץ חיים לא ידע. חפץ חיים כתב ספרים על כל דבר ודבר ודבר. על הלשון הרע, ועל הבית, ועל המשפחה, ועל הצבא, ועל של הגויים, ועל הכל, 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 הכל. הוא היה כמו משגיח של כלל ישראל. אם אתם טוענים שהציונות זה שורף את כל עם ישראל, אז למה הוא לא יושב וצועק נגד הציונות? הוא לא צעק נגד. הוא לא אמר בעד, הוא לא אמר נגד. הוא לא ידע. הוא היה נבוך. סוגיה מסובכת, מורכבת. הוא לא אמר, תלכו, עלו, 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 עלו. הוא שתה, כמו שיש לגמרא. רבי שמעון בר יוחאי אמר, נגד הרומאים. רבי יהודה בן, ועד הרומאים. רבי יוסי, שתה. יכול להיות, אבל לא ידעו. כשלא יודעים לא מדברים, צריך יבות. על מה שלא יודע, אומר, אני יודע. חייב לדעת. נכון, הוא חייב לדעת. זה לא בסדר שהוא לא יודע. אבל עכשיו הוא לא יודע. אז הוא צריך לומר, אני לא יודע. אז הרוב היה רוב דומם. גם היום זה כך. יש מיעוט קטן בעד, יש מיעוט קטן נגד, יש רוב באמצע. והאמצע הזה הוא יותר קרוב לפה, יותר קרוב לפה. היה פה הרב אשר וייס. הוא חרדי, הוא לא ציוני. אבל ראיתם. איזה דברים אמר. אז הוא חרדי, הוא לא ציוני, אבל הוא קרוב. נתקרב. זה יכול להיות אחד, נגד, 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 נגד. קצה שני, יש באמצע, מרווח גדול. הרב עוד יוסף, הוא חרדי. חרדי מתון.
הוא לא ציוני, הוא לא אומר שיש מצווה ללכת לצבא, מצווה להקים מדינה, אבל הוא אומר הקמת המדינה זה דבר גדול, הוא מוקלט, רואים אותו ביוטיוב, הוא לא, הוא לא, יותר קרוב באמצע, יותר קרוב הרב הרוי הוא היה חרדי, אבל חרדי, איך אומרים, משיק, משיק פנימה, הוא היה חרדי. הרב שביר לא היה חרדי. אבל הוא היה חרדי, זה לא, אמרנו, מורכב. וכמו, איך אומרים, קשת הצבעים, נכון? הרבה צבעים באמצע. לא, יוק, הכל. שחור לבן. הרב שמואל אליהו הוא ודאי לא חרדי. אבל אני חושב שיש לו בנים אחרים שהם חרדים. רב יוסף אליהו. הוא חרדי. אבל הוא לא חרדי קיצוני. באופן כללי, הספרדים הם לא חרדים קיצוני. חוץ מיוצא דופן, הרב אלפנדרי וכולו. לא הצליחו לבלבל אותם. לא הצליחו. מה? מה? יש יותר עלונים כאלה של חרדים ושאין משהו אחר, במחשבה הם קוראים את דברי הרב יוני סטמר וקוראים שזה... אין קשה לבלבל, אבל הם מתאמצים מצליחים. פעם הרב יוסף אמר, מה שהוא לא זוכר מה, היו בתי כנסת של ספרדים, לקחו את כל הספרים שלו הוציאו החוצה. אף על פי שהם מאוד מאוד מעריכו אותו, אבל לא, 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 לא יכולו לשמוע דברים כאלה. אז הוציא את הספרים של הרב. עובד יוסף החוצה. לא זוכר מה הוא אמר. משהו על שטחים, משהו. היה הרב, משה כלפון הכהן, ג'רבה. מה? ציוני גדול. יהודי גדול, ציוני חריף. הוא אמר יום עצמאות שלושה ימים. תלמידיו, הרבה מהם אומרים שהוא התבלבל. הוא התבלבל. הם לא מתלהבים מזה. זה לא נכון. הנכד שלו הוא שכן שלי. מה? קוראים לו כהן, כמובן. כיסא רחמים את זה הם יותר מרגיעים, הוא שהוא אהב. הבאתי... הוא ראה דברים אחרים גם, הוא ראה את הדברים הטובים, הוא לא... הבאתי שקית הספרים לשים על הבימה. היום אני חושב, ספר על הפסקים של הרב משה כלפון. כתבתי שקל. אבל אחרי שדיברתי עכשיו, זה יהיה שקל עשרה. המחיר. מה? הספרדים הם מיעוט לעומת אשכנזים בעולם. ובארץ הרוב הם ספרדים והמיעוט אשכנזים. אז כדי לתקן את העוולה הזאת, הביאו מרוסיה, אשכנזים. אומנם חלק גויים, אבל זה לא חשוב. מה עדיף? גוי אשכנזי או יהודי ספרדי? ודאי גוי אשכנזי. מה זה משנה גוי לא גוי? לא להתאפס לפרטים. העיקר שהוא אשכנזי. טוב. איי, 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 איי. אם זה לא היה עצוב, היה מצריק. אם כן, על כן לעולם יהיה כבוד חכמים ורוממות ערכם מגדל עוז לישראל. כלומר, אל תסיק מן הסוגיה הזאת שתתחיל איזה
זה יוצא דופן, זה רוב חכמי ישראל הגדולים, זה חורבן, ולא כל אחד יתחיל עכשיו לפגוע בכבודם של החכמים, חלילה. טוב, עד כאן היום, כן. כבוד חכמים, אני צריך להעריך את החכמים מארץ ישראל, לכבד אותם, כדי להבין שאם אני הורס את כבוד החכמים, אז אני... נכון, נכון, זה יוצא דופן, זה הצד הרחוק, זה מחלוקות בין החכמים, מה נעשה, זה, היו מקרים, ביזו את הרב גורן, אין לו פסק הלכה, האח ואחות וזה, כתבו כתבי פלסטר וכו וכו. והיה, הייתה חתונה, כיבדו רב אחד שחתם על הפלסטר, חבי גדול, עמד לחופה. אז הוא אומר, הרב צבי יהודה כהן קוק מכובד בברכה, אני לא יודע רבית. הוא לא זץ. הרב, קוראים לך, אמר. אם הוא עומד שם, אני לא בא. אמרו לרב הזה, הוא זז. כי מה? הוא ראה את זה כדבר חמור מאוד. פוגעים בכבודו של הרב גורן, הרב הראשי לישראל, על פסק. והפסק הזה בסדר גמור. אני לא יכול לשפוט, אבל זה פסק כמו כל הפסקים. וגם הרבה גדולי ישראל אמרו, הפסק הזה הוא בסדר גמור, לא משהו מיוחד. אז הוא לא... הוא מחה בכל תוקף על הדבר הזה. מחה על הביזיון. אבל זה ביזה את המבזה. מה נעשה? מי שמבזה, הוא צריך לקחת בחשבון. שיהיו כאלה שלא לא יסכימו. מסובך כל זה. אתמול מישהו שלח לי אס-אמס. מה דין רב שאמר שהרב שמואל אליהו שקרן? זה שאלות מלכודת. עניתי, יבקש סליחה. מה אני אגיד? שהוא שקרן. של מה הדין שלי? שהוא שקרן. אני אגיד סליחה. לא יודע מי זה, לא יודע מה זה. לא מעניין אותי. בסוגיות על רבנים שאומרים שהם סרחו וזה. זה משהו אחר, אם הרב הוא... אם הרב הוא חטא, אז הוא כבר לא רב, מה אתה רוצה ממנו? זה לא, זה סוגיות במסכת מועד קטן, תדבב, תדזיין, תדזיין, על הרב ששרח, והתלמידים שלו היו מאוד נבוכים. דף שלם. לא ידעו איך לאכול את זה. וגם עכשיו זה כך. יש אדם רב ששרח, אבל הוא עזר להרבה הרבה תלמידים. והם חייבים לו הרבה מאוד. אבל הוא שרח. הם מסכנים. אני אומר לו, אתה חייב להכיר לו טובה. אין מה לעשות, כי הוא עשה לך טובה. קל וחומר ממצרים. לא תתאהב מצרי כי גר היית בארצו. בתור הכנסת אורחים אפשר יותר טוב. אבל בפועל, המצרים הצילו אותך. אז אם המצרים, קל וחומר הרב שלך. הוא יכול להמשיך להיות תלמיד, להיות חסיד של אותו רב. מה לא עושה? כתוב שאסור, זה בסוגיה שם במועד קטן. שאסור ל... אם הרב דומה למלאך השם צבאות, אם הוא דוחה מפיו, ואם לא מלאך השם צבאות, אז הוא לא מלאך השם צבאות. וזה ראי למד תורה מפיו. אבל הוא כבר למד. הוא לא עכשיו הולך ללמוד.
הוא כבר למד, הוא תלוי בו, אני יודע מה זה. מסובך כל הסוגיה הזאת. טוב, במקרה יוצא דופן. זה נדיר מאוד, דברים כאלה. מה הרב ששכח? אחד מיני אלף, אחד מיני רבבה. זה מקרים יוצא דופן, צריך לדון בכל מקרה, כל יוצא דופן, יוצא דופן. זה לא. זה דבר נדיר מאוד, ברוך השם. אצל הגויים זה לא ככה. כל מיני פילוסופים מושחתים מכף רגל עד ראש, וזה לא מזיז אף אחד. אצלנו, ואז העולמות מתבוטטים. מסכנים התלמידים. כי הרב הוא שרה. אבל הוא לא רק עשה דברים רעים, הוא גם עשה דברים טובים. זה המורכב. עשה דברים טובים. הרמב"ם מביא, המלך ירבעם בן יואש. רשע, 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 רשע. רק עשה דבר אחד טוב. אבל הדבר הזה, האחד הטוב, הוא שוקל, כמו כל הדברים הרעים שהוא עשה. מה הוא עשה? סילק את השומרים שמנעו מלעבור ממלכות ישראל למלכות יהודה. סילק שומר. כלומר, שומר אתה מפותח. אבל אתם מבינים איזה השלכה עצומה על ידי זה. רק דבר אחד הוא כתב עשה. סילק שומר לחסוך. איך אומרים? כשרוצים לפטר מישהו לאור ארגון מחדש של התקציבים. טוב.